Have fun. Almanà Brescia Pubblica con la Pubblica. Maybe get
Okay. Thank you.
טוב, ערב טוב לכולכם. כשהיינו פה בחזרה האחרונה, שהייתה לפני בערך חצי שעה, הגיעה אלינו הידיעה המרה על הפיגוע האחרון. ואנחנו, צוות השחקנים, מאוד התלבטנו אם אנחנו רוצים להמשיך כמו שתכננו, והחלטנו שבעצם המגילה זה כל הסיפור. כולם רוצים להכחיד אותנו ואנחנו ממשיכים. אז אנחנו החלטנו להמשיך. אז עם כל הצער והעובדה שאנחנו זוכרים שלפני כמה דקות נהרגו עוד הרבה אנשים, אנחנו נמשיך. תודה. Thank you.
החלום. עכשיו, אני רוצה את כל הפאוורנג'רס פה. בוא נכיר אותם, כל הפאוורנג'רס. איפה את זה הפאוורנג'רס? כמו הפאוורנג'רס. אני אומרת את זה, נכון, הפאוורנג'רס? הפאוורנג'רס, אתה ספיידרמן? וואו, יואו, אתה. מה אומר ספיידרמן? לא יודע. בואו, יש עוד ספיידרמנים? Stop it.
ויהי בימי אחשורוש, הוא אחשורוש המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם, כשבט השבט המלך אחשורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשחק בחסד את עניו מכל הבתולות, ויישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת אשתי. בימים ההם הוא מרדכי יושב בשער המלך. קצף בקטן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש.
ויבוקש הדבר. מה אתה אומר? מיד לקטוף אותם. ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בין המדת... ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו. וישת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט, ויאמר לה המלך. מה בקשתך? מה שאלתך? עד חצי הלכות. ותאמר אסתר. ויצא המן ביום ההוא, שמח וטוב לב,
ובירכות אמן את מרדכי ושאר המלך. ותאמר לו זרש אשתו. אתה יודע מה? זה יוזר, הנץ כמוה. כן, אנחנו נמנעו עוד נץ כמוה. ובלילה ההוא נדדה שנת המלך. ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי. כך יעשה לעת אשר המלך חפץ ביקרו. Thank you.
תשתה את היין. אולי אתם יודעים? כן!